ערוץ טוב, חרבות ברזל, אנחנו ממשיכים ברצף השידורים המיוחד שלנו. נמצא איתנו היום איש השב"כ לשעבר, ויקטור בנעמי, שלום. היי. תודה שאתה איתנו, אני חושבת על השם, גם ניצחון וגם עם ישראל, כל כך מחייב. אנחנו תכף נעשה איתך מסע בין כל הגזרות, וננסה להבין דברים שנראים קצת פחות מובנים בשעות האחרונות. חסות אחת ונחזור. בעל עסק, מחלקת הפרסום של תור, מספקת לכם מעטפת שלמה של אסטרטגיית פרסום, הפקת חומרים ומדיה בכל הרשתות החברתיות של ערוץ תור. מתחת הנגן מחכה לכם קישור, היכנסו, מלאו פרטים ובואו נדבר. אז נעבור רגע לגזרה הנוספת שמאותתת והאינטנסיביות עולה, וכמה שאנחנו לא רוצים להגיד מלחמה, כשאני רואה את כל הדיווחים הרבים שמגיעים מגזרת הצפון, לא צפון הרצועה אלא צפון הארץ, אני כבר לא בטוחה שאפשר לא להגיד שזו לא מלחמה. העצימות, כמו שאתם נוהגים לומר, עולה, הפגיעות, הפגיעה ביאבה שהייתה משמעותית, אני מניחה, אבל הוא גם בחר שהיא לא תהיה מוחלטת. יש כאן איזו עדינות הדדית כזו, כי על אל ערורי לא ראינו תגובה מסיבית מאוד, ועל איש כוח רדואן שהוא כבר לבנוני ולא מחמאס, חשבתי שנראה כבר תגובה משמעותית, וגם לא היה. הוא יכול הרי לבחור אחרת, הוא בוחר להתנהל כמו שהוא מתנהל, ואנחנו בוחרים לא לתקוף, וגם הפעילות היא מאוד מדודה. כי מה? כי אנחנו לא יכולים להתמודד עם עוד זירה במקביל, או כי יש סיבה אחרת? עוד פעם, אני רוצה להקדים ולומר, ששנינו כאן מדברים על עניין, כל עוד אני לא מכיר כל תמונת המודיעין, אז אני לא רוצה לבקר. יחד עם זאת, אני בכל זאת רוצה להתייחס, מאחר ואני אזרח כמוך, עם קצת הבנה בתחום הביטחוני, ואני רוצה לומר שעושה רושם, שאם אין סיבה אמיתית, כמו למשל כוונה לתקוף באיראן, לתת מכה חזקה מאוד לראש הנחש, שאחראי על כל מה שקורה כאן, אם אין כוונה שכזו או משהו כזה, שעומד להתרגש ולהתרחש, אני חושב שמדינת ישראל, את אותה טעות שעשתה עם החמאס, היא עושה עכשיו עם חיזבאללה. אני לא רוצה יותר לשמוע, אני כאזרח לא רוצה יותר לשמוע שום סיפור ושום תירוץ, למה אנחנו לא תוקפים בחיזבאללה. סליחה, למה אנחנו לא תוקפים את חיזבאללה בלבנון. בלבנון. למה אנחנו לא תוקפים את מדינת לבנון עכשיו, אני יכול לומר, משום שאתמול שמעתי את ראש הממשלה הלבנוני, החצוף הזה, תומך בחיזבאללה. אז מתת לבנון, תומכים בחיזבאללה, ומדינת ישראל, ובצדק דרך אגב, התחשבה עד עכשיו במדינת לבנון, ולא פעלה ופגעה בתשתיות לבנוניות, כי באמת, אנחנו מאמינים שיש עם לבנוני כאן, שהוא די שבוי כאן בסיפור הזה, אנחנו לא בעד לעצור את המלחמה, בגלל העובדה הזו, אלא לפעול למרות העובדה הזו. כרגע אנחנו קרובים יותר ויותר לסיטואציה, שאנחנו לא צריכים להתחשב יותר בשום דבר, הכל יהיה פתוח. מדינת ישראל צריכה להילחם בחיזבאללה, כי יש כאן מלחמה. מדינת ישראל כרגע ממצמצת, והיא כל הזמן מתרצת לעצמה. אני שומע את המנהיגים שלנו, נותנים תירוצים, מספרים סיפורים, חבר'ה, זה כבר קרה פעם אחת, די. אולי אנחנו ממצמצים, כי אנחנו יודעים כמה הוא מחומש, כמה זה מדויק, כמה זה יותר כבד, כמה הטווחים הם ארוכים יותר, כמה זה סיפור אחר לגמרי ממה שקורה בדרום? לא, לא, לא. מדינת ישראל תשתמש מול חיזבאללה בנשק אחר ממה שהיא לחמה בעזה. למדינת ישראל יש יכולות אחרות. אני לא מדבר על כל מיני הזיות, כמו ששמענו בתקשורת בעבר. אני מדבר על נשק קונבנציונלי מאוד מאוד חריף, מאוד מאוד משמעותי, שאפשר להשתמש בחיזבאללה. אם חיזבאללה חושב שהוא יתחיל לראות לצורך עניין 5,000 טילים לרחבי כל מדינת ישראל, יום אחר יום אחר יום, והוא לא יראה את שכונת דחיה בבירות ביום אחד נחרבת לחלוטין על משפחותיהם, הוא טועה. זה מה שיקרה. בימים הראשונים זה מה שיקרה מיד. הגענו לדחיה, אגב, באופן מפתיע, צריך לומר, מבחינתו של נסראללה, החיסול היה בדחיה. אני חושבת שהוא לא חשב שנגיע רחוק כל כך, ויש לזה משמעויות, וגם לעובדה שהוא ספג את הדבר הזה, בלי תגובה יותר מדי משמעותית, גם לזה יש משמעויות. אני מסכימה לחלוטין. המשפט הזה שאומרים, נחזיר אותם לתקופת האבן, אם הם רק יעזו, ויש לנו כוחות מספיק גם אם נצטרך במקביל, והעיניים של החרטום גם לצפון לא לנסות אותנו, וכל הדברים שהרמטכ"ל הרצי הלוי אומר, וגלנט,
זו סמנטיקה שאומרת, אל תנסו אותנו כי בלב הם אומרים, אוי ואבוי אם הם ינסו אותנו, או באמת יש לנו את היכולות האלה? יש לנו יכולות מצוינות למדינת ישראל, יש יכולות מעולות, אנחנו עוד לא שחררנו, אפילו לא רבע מהם. יש דברים שמדינת ישראל, מטבע הדברים, שומרת לה, באמת למלחמה הבאה, כי מה לעשות, אנחנו חיים במזרח התיכון, מישהו דיבר על שוויץ לאחרונה, אבל השוויצים ב... המרואיין הקודם דיבר על שוויץ. אני פחות אהבתי את האדם בפה, כי זה לא באמת, אף לא אחד מאיתנו, מה שנקרא, צמא לדם ולקרב, כולנו היינו רוצים לחיות בשלום ובביטחון, אבל אנחנו לא נעים. הוא התכוון שהם בשוויץ, שלא שכנים של החוטים ואיראק ואיראן וסוריה והמיליציות והפרוקסי, מוכנים ללחימה, למרות שהחבר'ה מסביבם ידידותיים מאוד, וזו הייתה דוגמה לכמה אנחנו לא מבינים אולי את השכונה שבה אנחנו גרים. אז כן, ואני התכוונתי לשוויץ, שאנחנו לא בשוויץ, כי בשוויץ חיים טוב, חיים בשקט, חיים מבחינה, גם מבחינה כלכלית וגם מבחינת סביבתית, חינוך, בריאות, הכל שם פיקס. היינו רוצים לחיות כמו בשוויץ, אבל אנחנו במזרח התיכון, וטעינו לחשוב שאנחנו חיים בשוויץ, ואנחנו חוזרים עכשיו לשכונה, לשכונה האמיתית שלנו, ואנחנו צריכים להראות להם למי יש פה יד חזקה. מדינת ישראל לחמה ב-48 בקושי רב, עם המון המון אויבים, בלי נשק, בלי אמל"ח, אנחנו, מה שנקרא, ערוכים ללחימה גם יותר קשה על פי צורך אחרת, מה שנקרא, אם אנחנו לא נקה וניזום עכשיו, אנחנו נחטוף בהמשך. זה בדיוק כמו במשחק כדורסל, משחקים, משחקים, זורקים, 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 לא פוגעים, חוטפים, וזה מה שקרה לנו. אני מזכירה את הסקר הגדול, תיכנסו ותשתתפו, תענו ותשפיעו, מוזמנים למשדר המיוחד שלנו במלאת שנתיים לערוץ, ותצטרפו לכל הפלטפורמות החברתיות, האתר, הפייסבוק, היוטיוב, הוואטסאפ, הטיק טוק, תהיו איתנו. להתראות.